אתם למדתם אתמול, התקדמתם אתמול על העניין של הדמעות, נכון? שבעצם על ידי הדמעות, שזה עיקר בין המצרים, תשעה באב וחולף, כן? זה מבטל ומכניע את הרעיים, נכון? מבטל את השכחה ומזכיר את ה... מחזיר את האדם לזיכרון לעולם הבא. הארי הקדוש מסביר שבעצם העיניים מורידות דמעות, נכון? אז אומר האריז"ל, עין זה בגמטריה 70 ועוד עין 70 זה 140. 140 מורידים דמעה, כלומר 140 פחות דמעה, 43 ועוד 70, 144, 114 ועוד 5, 119. כמה יוצא לנו? 21. שם הקיר. זאת אומרת ששם אקיה, שהוא השם של הגאולה, של העתיד, של האופטימיות, של מחר, כן? זה השם שגואל, הוא בעולם הבינה, כלומר שזה ממתק כל הדינים, כי הדינים נמתקים רק בשורש, נכון? בינה זה שורש הדינים. דינים מתארים מנה, הדינים מתחילים ממנה, בה אין דינים, רק ממנה והלאה. לכן כשבוכים בעצם מגיעים למיתוק, אז השם הזה הוא בעצם שם המיתוק. אז לכן הדמעות כן ממתקות, והן גם כן בינה. מה זה בינה? איזה עולם זה? עולם הבא, נכון? עולם הבא. אז זה אלמא דעתו, בסדר? שם זה הזיכרון. בסדר? כל מה שהוא אמר פה, כל מה שלמדתם פה בשמות, בסדר? אתה יכול לחזור על השיר של מי השם המפורש ל... אקיה. אוקיי. אקיה זה השם שהקדוש ברוך הוא מופיע בו אל משה ואומר לו, אהיה אשר אהיה. נכון? השם הזה הוא בעצם מורה על מחר. לא אני, לא אהיה. כלומר, יש מחר. אם יש מחר, זה אומר שיש בעצם אופטימיות, יש עתיד. ומה אומר רש"י שמה? בשם חז"ל, אהיה איתכם בגלות זו, כמו שאהיה תמיד איתכם. תמיד אוהב אתכם, תמיד אהיה איתכם. אז אין לכם מה לדאוג. אז יש כאן איזה מין אופטימיות של קשר שאף פעם הוא לא יעזוב אותנו. אבל איך זה לבינה? בגלל ששם אהיה הוא מיוחס לבינה, כמו ששם הוויה מיוחס לזעיר אנפין, שם אהיה מיוחס לבינה, תמיד. אז למה לרחל אומר לה, מיני קולך מבית? זאת אומרת, אז למה הוא אומר, הוא צריך לבינה מבית? לא, הוא אומר לה, בכית, מספיק, עכשיו תפסיקי. זאת אומרת, יש זמן שזה ממותק. היא כבר בכתה, אם הוא אומר לה, מיני קולך מבית, זאת אומרת שכבר בכית. זה בסדר, עשית את מה שצריך לעשות. כן? אז מה בעצם כשאדם בוכה? אז כשאדם בוכה, אז הוא בעצם מגלה את העולם הבא. הוא מגלה את עולם הזיכרון. הוא עולה ישירות לשורש של הדינים, ולכן הכל מתמתק. אבל לא כל בכי הוא אופטימי. מה? לא כל בכי הוא. זה השורש של הבכי. איך הוא יקבל אותו זה כבר משהו אחר. זה העניין. כלומר, השורש של הבכי זה אופטימיות. זה בא למתק. תמיד זה ממתק. גם אצל אדם שמאוד כואב, כשהוא בוכה, משהו אצלו נרגע. נכון, אפילו פיזית. פיזית, בסדר? עכשיו, זה משחרר משהו. עכשיו, איך הוא יקבל את זה או לא? האנדורפין שיוצאת ממנו, כן? זה גורם אצלו למעלה עליונה, וזה הוא צריך כבר לדעת מה קורה שם בפנים התהליך. האנדורפין זה שמחה. זה אותה הורמון. שלום.
בסדר? אז האנדורפין, האנדורפין זה איך קוראים לה? ההורמון של השמחה. נכון, שהקדוש ברוך הוא אוהב. וזה המדרגה של הייחוד גם, של הזיווג. נכון, זה משחרר אנדורפין גם כן, בזמן הייחוד. לא, בזמן הייחוד זה משחרר אוקסיטוצין. אוקסי. כן. ביחד. זאת אומרת שהשם הזה הוא בעצם מדרגה שמעלה את האדם למדרגה של שמונה. לכן הדמעות הן בסוד השמונה. עכשיו אומרים לנו חכמי הקבלה, כן, כשאדם בוכה, מה הוא צריך לעשות? לקחת את הדמעות ולשים אותם על המצח. אמרתי לך בשם אומר הרב, מה אתה רוצה? טוב, אני ארד. בסדר? עכשיו, למה צריך לקחת את הדמעות ולשים אותם על המצח? מי אומר לשים את המצח? האריזה. כן, כל זה מהאריזה. המצח זה גם עתיד מבחינה שלי. זאת אומרת שזה בעצם מחזיר את הדמעות לשורש, הוא מבין. זה שם מה החדש, זה השם של הגאולה. כלומר, הבנתי את מה שקורה, אני לוקח את הדמעות ואני יודע שעכשיו יש בעצם צמח, יש בעצם בצח. יש משיח. בסדר? לסיטואציה שלי, עכשיו, העכשווית. אני לא מדבר על המשיח הכללי, הגול, כן? אז זה כאילו הכרה בזה? בדיוק. זאת אומרת, אצלי הגיע משיח. בסיטואציה הזאת יש לי כבר גאולה. בסדר? אז זה מה שזה מביא. ואז אומר הארי הקדוש, כשהוא עושה את הדבר הזה, יכול לבקש מה שהוא רוצה, והקדוש ברוך הוא מקשיב בצורה ממש, כי שערי דמעות אף פעם לא ננעלים. ולכן, לא לבזבז את הדמעות סתם, אלא להשתמש בדמעות, אם כבר הם כאן, אז לקחת את הדמעות ולשים אותם על המצח, ולבקש מהקדוש ברוך הוא, בצורה כזאת, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, ואחרי זה תגיד מה שאתה רוצה. תמיד, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. לא להתחיל בהקדוש ברוך הוא, תעשה לי טובה, תעשה לי אחד ושתיים שלו. אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. זה מובן? זה מה שלמדתם אתמול, בסדר? זה מה שלמדתם אתמול. בדיוק. אתה יודע, אבל חילצנו משהו. קיצרתי לכם, בסדר. בעזרת השם. אוקיי, זה מובן הדבר הזה? אוקיי. Okay. זה לא משחק אותיות ומילים, כן? זה ממש פשט. כן? הורד דמעה מעין, משתי עיניים. כן? ממש תוריד את הגמטריה של הדמעה משתי עיניים. מה? למה זה בינה? לכל ספירה יש שם שמתגלה בה. בסדר? אז השם שמתגלה בבינה, שזה דרך אגב השם שמתגלה גם בכתר, כי מבחינת זעיר אנפין, הבינה זה הכתר. בסדר? אם תיקח רק את זעיר אנפין, כן? את שש הספירות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, מי זה הכתר שלו? בינה. אז בינה היא כמו הכתר של זעיר אנפין, אז זה גם כתר כללי. אז תמיד זה שם הקיים. אמרתי שהדינים לא מתנתקים אלא רק בשורשם. אני אגיד את זה בעברית פשוטה, אם את רוצה לתקן בעיה, לכי לשורש. לא בתוצאות, בתוצאות לא יקרה כלום. את סתם שמה תחבושת על רגל מעץ. לא עשית כלום. אפשר להבין את זה ממש לא נכון, כי אפשר, יש לך בעיה, אתה מתחיל לבכות. זה ילדותי. לא. זה לא, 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 לא ככה עובד. הבכי, אתה לא מזמין אותו. הבכי הוא נמצא. כלומר, ברגע שהאדם נמצא במצב של עובר, שהוא כבר לא יכול, הדמעות יוצאות לבד. זה לא שהוא אומר, טוב, עכשיו אני הולך לבכות. זה פשוט יוצא. זה לא דבר שאתה מזמין אותו. אבל אנחנו לא מדברים על הבכי שהילדים בני שלוש. לא, לא. אנחנו מדברים על בכי של עומק, שבא מהעומק, שהגוף כבר לא יכול להכיל, הנפש כבר לא יכולה להכיל, אז חייב משהו לצאת החוצה. כן? יוסף כזה. מה? נכון. לא יכול להתאפק. אתמול היה לי סיטואציה מעגל של הסטודנטים שלנו, ומישהי, כל אחד אמר משהו שהוא מרגיש טוב או לא טוב, אז מישהי רצתה להגיד שהיא מרגישה משהו לא טוב, כמו איזה גולה פה, ואז התחילה לבכות, והמדריכה כאילו ביקשה ממנה לעצור על זה, והיא
השיחה איתה היא פשוט בלי יותר מדי לדבר בכלל על מה זה הגולה הזאת, היא פשוט התחילה לבכות ולבכות כן. ולבכות, ואז תוך כדי הבכי, אחרי זה, בסופו של דבר, היא אמרה שהיא מרגישה חוץ מהגולה גם נתיב של אוויר. נכון. זה בלי זה לדבר זה על זה הבעיה זה. בכלל. כן, אבל זה. הבכי, לכן יש שלושה ימים לבכי אצל האבל. כן, שלושה ימים של בכי אצל האבל זה טכניקה שהיא לא טכנית. כלומר, קורה, כי באופן אוטומטי האדם בוכה, ומה שקורה לו בפנים זה התהליך הזה. זאת אומרת שהוא עכשיו בקשר עם העולם שהמת נמצא בו. איפה המת נמצא? בעולם הבא. אז גם הוא עכשיו על ידי הבכי הלך לעולם הבא דרך הבכי שלו. ואז הוא מזדהה עם המת, הוא בעולם של המתים, ואז הוא זוכר בעצם את כל העניין של החיים. אמרתי לכם שיש לי, הקדוש ברוך הוא נתן לי חסד גדול, אני תמיד עומד מול המתים בבית כנסת. יש לי לוח ענק ואני רואה את כל השמות כל שנייה. כן, לפני העמידה, אחרי העמידה, ברוך שאמר, אני כל הזמן מול המתים. כן. אני כל הזמן כתוב יזכיר לו יום המיטה. אצלי זה עובד. כן, אצלי זה עובד באופן... לא, לא. אז... הם בוכים? מה? המתים? כן. לא, המתים כבר לא בוכים. לא, אז כלומר... מה? פיזית הם לא בוכים, כמובן. גם שם הם לא בוכים. הם שמחים. אין שם, שהשמחה במעונו. בסדר? שם יש רק שמחה, כי הנשמה לא מרגישה את הבעיות שהגוף, כשהיא נמצאת בתוך הגוף, מרגישים ביחד. כמנתי לנשמה כמובן. בסדר? הנשמה לא, אין לה את הדברים האלה. לא, הבנתי. ואיך... אין לצער? מה זה הנשמה אין לצער? אין לצער. כי זה עוד הפעם הראייה... זה כבר ראייה אחרת, זה כבר ראייה פנימית. אתם זוכרים את החושים שדיברנו עליהם בשבת? כן. אוקיי. ואיכה יועם נאמר על הסתלקות הצדיק, כן. כי כל איכה יועם נאמר על הסתלקות הצדיק יושיהו, כמו שאמרו רבותינו ז"ל. והיינו בחינת קדושת האדם, כי גם אחר החורבן שנחרב בית המקדש, אין לנו כהן ולא בית המקדש, על ידי זה נחשך גם מאור היום, על ידי זה נתעלם הזיכרון שהוא כפי היום, והאדם והמקום, עולם שנה ונפש. זאת אומרת שהאיכה, כן, כמה זה בגמטריה? 36. נכון? איכה זה 36. נכון? 36, כן. איכה זה 36. כלומר, זה בעצם כל המדרגה של זעיר אנפין. זה 36, זה המדרגה של הקשר בין העולמות. אז כשאומרים איכה, כן, תסתכלו במהר"ל בנצח ישראל פרק י"ב. שם מסופר, מסביר המהר"ל את הסוד הזה של איכה. כן, למה זה 36? כן, מה הקשר בין האיכה לבין 36? ודעת לנפשכם נועם. אף על פי כן, אז יש חושך, בית המקדש זה אור. אתם שמים לב שבבית המקדש הכל הפוך. בעולם הזה כתוב היהי ערב והיהי בוקר, וכל מה שקורה בבית המקדש זה מבוקר עד ערב. נכון? הקורבנות לא כתוב מערב עד בוקר, כתוב מיום ולילה. למה? כי בית המקדש הוא בעצם ממעלה למטה. אז זה מתחיל ביום, כי הקדוש ברוך הוא בחינת אור, כן? ו... הבריאה היא בחינת חושך, יוצר אור ובורא חושך. אז זה בית המקדש. אבל כשאנחנו בעולם הזה, אנחנו מתחילים מאיפה? מהחושך. אז ויהי ערב ויהי בוקר. אנחנו הולכים ממטה למעלה. הבנתם? אז בית המקדש זה בעצם מצב הפוך לעולם שמחוץ לבית המקדש. אז כשבית המקדש חרב, אנחנו רואים בעצם שהחושך, האור כבר לא יורד אל החושך, אז החושך לא מואר. בית המקדש בעצם הוא אור שיורד לחושך, שמאיר בחושך. וברגע שאין בית מקדש, אז אנחנו מרגישים שהחושך הוא חושך, ואין בו אור, כי שום דבר לא מאיר אותו. אז צריך להפוך את הסדר הזה ולהתחיל לבנות את בית המקדש, קודם כל ממבט פנימי, ועד שהבית בעצם מופיע באופן גלוי. מה
הבדל עצום, זה שני עולמות, יצירה ובריאה. כלומר, יוצר זה ביצירה, כלומר אין מה לברוא כבר, כן? אז יוצר אור. ממה שיש כאילו? הבריאה הראשונה היא חושך, כלומר שכחה, חיסרון. זה מה שהקדוש ברוך הוא ברא. הקדוש ברוך הוא ברוך, יוצר אור ובורא רע, ככה כתוב בפסוק. לא כתוב יוצר אור ובורא חושך, אנחנו המצאנו את זה. החז"ל הפכו את הפסוק. הפסוק אומר יוצר אור ובורא רע. לא כתוב, אין פסוק כזה יוצר אור ובורא חושך. בסדר? רק הסנהדרין, חכמי הסנהדרין, הפכו את יוצר אור ובורא רע ליוצר אור ובורא חושך. אז בעצם כל דבר שאנחנו גם בתפילה, בעצם יש לנו מצב שהוא חיסרון, ואנחנו צריכים הזיכרון, כן. והמנגנון המצליח ביותר זה הדמעות. כן, אני רק חוזר למה שהיה שם. נו, אז איך צריכים להרגיש שאם יוצא אור ובורא רע? יפה, כלומר, הבריאה של הרע, כן, היא הבריאה הראשונה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, זה כבר נקרא חיסרון, כי רע זה חיסרון, נכון? זה חוסר אור. זה נקרא בורא רע. אוקיי? עכשיו, מה אני עושה עם זה? מה זה, למה ביצירה יש אור? הרי בריאה זה למעלה מיצירה, נכון? אז אם בריאה זה רע, וזה עולם עליון, ויצירה זה אור, יוצר, אור, יצירה, יוצר, בורא. אתם איתי או לא? כן. אוקיי, אז ברגע שיש בורא רע, כן? למה ביצירה שזה עולם נמוך? נאמר אור. האור יוצא רק מהחושך. לא. זה לא שהוא יוצא, הוא מתגלה. לט נהורה אלא מגוח השוחה. אבל זה לא העניין. העניין הוא שהוא קרוב אלינו יותר. אנחנו פה, נכון? אנחנו למטה. מבחינתנו, כן? אנחנו קרובים ליצירה של האור. אבל מה זה יצירה של אור? אנחנו רואים, אנחנו חושבים שאנחנו רואים דברים. באמת, העליונה יש חיסרון, ואנחנו לא מרגישים את החסרונות האלה. כן? לא? אנחנו מרגישים... אנחנו כל הזמן מרגישים הרגשת יתר של חיסרון, לא? לא. מה שקרוב אלינו... זה משהו אחר. מה שקרוב אלינו אנחנו רואים, נכון? אנחנו חושבים שאנחנו תופסים. אני נוגע בזה, מבחינתי זה קיים, אבל האמת היא שמבחינתי הפנימית זה חושך, כי אני לא מבין כלום. אני חושב שאני רואה, אני חושב שאני באור. רע זה חיסרון, זה לא שליליות. עוד פעם, מה שאתה חושב שאתה אוחז בו, אתה באמת לא אוחז בו. אנחנו חושבים שאנחנו תופסים משהו, למשל עכשיו חשבתם שהבנתם מה שהסברתי. נכון? גם אני. האמת היא שביחס למדרגה האמיתית של הדבר, זה כלום. בסדר? זה ניצוץ מהאין סוף שהוא מבחינתנו חושך, כי אנחנו לא מבינים, לא רואים. ככה צריך להבין את הדברים. איך הולך המשפט? בורא אור, יוצר... לא, יוצר אור הוא בורא רע. ואחר כך? אני השם עושה כל אל. עניין של חיי העולמות. נכון. אפשר אני השם להכניס את זה לאצילות ועושה כל אלה לעשייה. כן, כן. זאת אומרת, חוץ מזה, לפני שאת נכנסת לספירות, אופטימיות. לא, אני לעולמות. אותו אל... לא, המשכתי את העולמות. לא, לא חשוב. עכשיו אני מסביר קודם כל למה. לפני העולמות. עולמות זה כבר קבלה. פשט, לפני. אני השם עושה כל אלה, למה? שלא תחשוב שיש אל אחר, חס ושלום. בסדר? שעושה, יש אל של טוב והאל של הרע, חז ושלום, ושניהם נלחמים כל הזמן. לא, אני השם עושה כל אלה. זאת אומרת, גם מה שאתה חושב לרע, אני עשיתי את זה. כלומר, אתה חושב שזה רע, אבל באמת זה אור גדול. רק מבחינתך, בגלל שאתה לא משיג את האור הזה, אז הוא נקרא חושך. אין לך תפיסה בו. עכשיו, מבחינת העולמות, את צודקת. זה לא נתפס. נכון. אז בורא את הכל זה מצד האדם? בורא את הכל? איפה כתוב בורא את הכל? בורא... אז הם קיימים
אני השם בורא כל אלה. יוצר אור ובורא חושך. מה זאת אומרת מצד האדם? כן. אז הזרה זה מבחינת... עושה שלום הוא בורא רע. זה מבחינת האדם? הרע הזה זה חיסרון ביחס לאדם, כן. כלומר, אנחנו אומרים יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום בורא את הכל. כן, אבל זה לא הפסוק. זה לא הפסוק. הפסוק הוא אחר. כלומר, כל מה שאנחנו חושבים שיש לנו פה אחיזה, האמת שזה חיסרון גדול, אבל בגלל שאנחנו בני אדם, הקצת שאנחנו אוחזים, אנחנו קוראים לזה אור. בסדר, זה בסדר גמור. זאת מציאות, זה נתון, כן? בעולמות את צודקת מה שאמרת. זה חלק, ומסתפקים. את איתי, אתם איתי? כן, אתה אומר כל מלכות אור וכל אור. נכון, נכון. קצת קשלים זה עכשיו, כי משהו זה... להפך. בגלל שאני, גם מה שאני רואה אור, זה לא שלמעלה זה רע, עוד פעם, רע, את מתרגמת שוב פעם, את חוזרת לטבע שלך, רע שלילי, לא, רע זה חיסרון של ראייה, הכל טוב, הרע הזה הוא רע מבחינתך כי את לא רואה, זה נקרא רע, זה חיסרון. מבחינתי אני יוצר אור, אני יוצא בדרגה הזאת. כן, אבל זה חלקי, האור שאת רואה הוא חלקי מאוד, הוא קטן מאוד כי הוא בעולם היצירה שקרוב אלייך. אם היית עולה לעולם הבריאה, היית חושבת שהכל רע, למה? כי הכל חיסרון. כי הכל העדר, אני לא מבין כלום בעולם הזה. אז מבחינתי זה כאילו רע, אבל זה לא רע, זה טוב מאוד. אבל מבחינתי, בגלל שאין לי אחיזה במדרגה הזאת, אז אני מחשיב את זה כרע. אז איך תינוק, הוא לא חי בחוויה שהכל רע? בגלל שהוא קרוב מאוד לשורש. ככל שהוא מתרחק מהשורש בגיל שלך, אז הרע מתגבר, החסרונות מתגברים. ככל שהוא קרוב לשורש ממנו הוא הגיע, כן? אז הוא בסבבה. הוא תופס את הכל כמו שצריך. נכון, יש לו עדיין זיכרון חד מהעולם שהוא בא ממנו. אז לכן אנחנו צריכים את הזיכרון מוחשי. נכון, לכן אנחנו אוהבים לקחת תינוק ולהריח אותו, נכון? נכון. למה? כי הוא מזכיר לנו את החוויה של הזיכרון עצמו. זה לא סתם שאנחנו נמשכים לילדים קטנים, לתינוקות, וכל הזמן מחייכים להם, ותכניסו עכשיו תינוק, אף אחד כבר לא נמצא בשיעור. כן? נכון, נכון, בלי כלום. כן? תכניסו ילד לשיעור, כן? לפחות 30 שניות כולם יצאו מהשיעור. מתחילים להסתכל עליו. מה קרה? זה מחזיר אותי יותר מהשיעור לחוויה ממנה הגעתי. בסדר? כלומר, זה מפגיש אותי עם הילד שבי. עם הראייה הראשונית שלי, של העולם העליון. גם חיות. נכון, נכון. כי הן טבעיות, הן שורשיות והן זהותיות ולא משקרות. כל דבר שלא משקר מושך אותנו. כל דבר שקרי דוחה אותנו. בסדר? ככה זה. כלומר, את צריכה להגיע למצב שכשאת שומעת לשון הרע, את הולכת להקים. פיזית. זה שילדים לוקחים סמים, וצריך לדחות אותם. נכון. כלומר, הם לא לוקחים סמים בגיל שהם עדיין קרובים, הם לוקחים סמים בגלל שהעולם שלנו מתרחק הרבה יותר מהר היום מהשורש שלו, על ידי האינפורמציה החיצונית. כלומר, ילד שכל היום בגיל 10 נמצא עם האייפון שלו ועם הדברים שלו, הוא חשוף יותר מהר, כן, לעולם של המבוגרים. העולם של הדיכאון. עולם המבוגרים הוא עולם של דיכאון. עולם של ילדים הוא עולם של שמחה. ככל שאתה גורם לילד להיות זקן מהר יותר, זה מה שאנחנו עושים היום. כלומר, גיל ההתבגרות היום זה כבר לא 16 או 17, קראו לזה גיל טיפש 10 בזמני, היום זה גיל 10. מה עשינו? הורדנו בעצם את הגיל. כלומר, הילד עכשיו הופך להיות מבוגר בגיל 10, ולכן הוא נכנס לעולם של פחדים, לעולם של דיכאונות כבר בגיל 10. אז הנה, אני אומר את מה שקורה בפנימי, אם אתם מאמתים את זה גם מבחינה פיזיולוגית. אוקיי, אז גיל ההתברגות ירד, כן? אוקיי, אז אני לא מדבר מבחינה פסיכולוגית כי לא למדתי את זה, כן, אני לא למדתי פסיכולוגיה, אני פשוט מדבר מעניין של השגה תורנית. ואיך
והם נמשכים לזה, הילדים נמשכים לזה. כן, כי הם נופלים, כי שם זה עולם שנראה לנו יותר... חופשי ככה. לא, לא, יותר אמיתי. כלומר, הם יגידו, כן, שהאמת היא זבל. העולם הזה זבל. אבל זה גם ילדים. הם אומרים את זה. הם לא חשופים גם להרבה אמת. זה צריך גם לזכור את זה. זה מה שאני אומר. הם חשופים רק לעולם של המבוגרים הדיכאוניים. ילדים כאלה חשופים למשהו שהוא אמיתי, הם ישר מגיעים לזה. נכון. אז יש להם כל מיני תוכניות ריאליטי, שקוראים לזה ריאליטי, שזה שקר גמור, זה לא ריאליטי בכלל. כן. וכל מיני שטויות של חשיפה לעולם... שקרי לחלוטין, כן, דייט בחשיכה, כן, תשימו לב למילים, דייט בחשיכה, כן, אתה נמצא עם איזה בחורה בתוך איזה חדר חשוך ואתה לא רואה אותה ואתה נוגע בכל, כן, למה דומה והיא נוגעת בו ומנסים ככה לפתח איזה יד, כן. דברים של עולם מעוות, כן, שצריך לדעת איך להציל את הילדים מהדבר הזה. גם, לא, הם חשופים לזה. זה להפך, זה לא שלא לחשוף. זאת שיטה שאני לא מסכים איתה. זו שיטה שכאילו אתה מונע ממנו את ה... אתה בעצם שם פלסטר על רגל מעץ. אתה נותן לו תחליפים יותר מעניינים, ואתה מראה אותו בדרך אחר. לא, אתה לא יכול לעשות את זה. יש לו טלוויזיה בבית, העולם סובב סביב הטלוויזיה. עוד פעם. קשה מאוד לסגור לי את הטלוויזיה מול העיניים. כי הוא נמשך לזה. אז למה שאני אשים לו את הדבר שהכי קשה לו להתמודד איתו? באמצע הבית. אוקיי, הוא רואה את הדברים האלו, הוא לא צריך את הטלוויזיה שלו. שיראה פעם בחודש אצל בן דוד שלו. לא, הוא רואה את זה בחיים, הוא יראה את זה בחיים. זה לא בגלל שאתה מוציא את המכשיר שביטלת את הבעיה. זה עוזר, זה עוזר. אתה חושף אותו לפחות זמן כזה. בסדר, אבל זה לא העניין. זה לא העניין. העניין הוא חינוך. הגבלה של זמן מול... בסדר, אבל העניין הוא חינוכי. הוא לא עניין של זה. אבל יש ילדים שאני יודעת שאני נפרדת מהם, עד הבוקר יום למחרת, זה מה שהם עושים. הם תקועים מן הקופסה הזאת. עכשיו, באמת, ההורה צריך להתמודד פה עם עוד נדבך. אני יודעת שבאמת, אם לא היה את הטלוויזיה, בכלל לא היה איש לדבר סביבו. אז היום הם רוצים כן תחליפים אחרים. בסדר, אבל הילד הזה יכול לגדול ולראות את הדברים מבחוץ ולהימשך ביתר סד, בגלל שלא היה לו את זה. בגיל אחר, שוב, לא בגיל 9 ולא בגיל 10. אז מה יקרה בגיל 18? אז הוא יראה את זה, ומה יקרה לו בגיל 18 כשהוא יראה את זה? הוא יהיה בתאווה הכי טובה. הוא כבר לא מוכן לזה. הוא לא מוכן לזה. אבל זה חוסך. יפה, זה חוסך. אתה אומרת שעוד טלוויזיה, אני חושבת שזה מונע. אבל זה לא העניין עצמו. זה לא הנקודה עצמה. הנקודה עצמה היא בעצם איך אתה ניגש לדברים ואיך אתה מדבר על הדברים. לא אם אתה הורדת או לא הורדת את הדבר הזה. גם. בסדר? זה מוסיף. דרך אגב, יש הרבה אנשים שיש להם טלוויזיה בבית והיא לא דלוקה בכלל. אבל זה לא רק כאילו טלוויזיה, אני גם חייבת... וחוץ מזה יש להם אינטרנט ויש להם מחשבים ויש להם הכל ויש להם פלאפונים. אבל אני חושב למקום שאין ספק שיחד עם זה צריך להיות גבולות מאוד ברורים לגבי כמה זמן הם משווים לדבר הזה. נכון. את הבעיות שלנו בתוך שלנו. אבל אני אומר שצריך לטפל בבעיה בעומק ולא על ידי הסרת הקופסה בעצמה. איך? בסדר? איך? יש. כן. כלומר, לדעת, לומר להם, זה כמו לבוא לגור בכפר או לא. אותו דבר. אפשר שיטה. אותה שיטה, כמו שאת אומרת עכשיו, שלא יהיו חשופים לחילוניים שבעם ישראל, נכון? אז לך למצפה יריחו. זאת אומרת, שאם אתה לא מודיע לילד שקיימים דברים כאלה בעולם, הוא יודע שקיימים. אני לא יודעת מה זה, ואני לא רוצה לדעת מה זה, ואפילו אם ידברו על זה, אני, ככל שאני מתרחקת מהדברים האלה, אני לא חשופה אליהם. בסדר. אז גם אני רוצה שילדים שלי שידברו איתם על הדברים האלה, זה לא יעניין אותם. אוקיי, זה לא ככה, זה לא עובד ככה. זה לא עובד רק ככה. אני כן רואה את זה. יש אנשים שלא רוצים לראות ראש חשוף לאישה, נכון? בסדר, אבל אתה מדבר פה על דברים אחרים. זה אותו דבר, אותו דבר. למה? כי התוכן של התוכניות האלה, הבנתי שזה דברים, ממש דברים שאתה לא רוצה שילד קטן יעוות לו המחשבה. זה מה שאומר אדם דתי בקשר לאדם חילוני. זה לא ריבות מחשבתי. מאיפה את יודעת? כי אני יודעת. לא, אישה חשופה ששמה שרבול קצר מאוד והילד שלך רואה אותה בכפר אדומים. זה לא אותו
זה יותר, זה יערו. למה שם הם מדברים שטויות ומבלבלים את המוח שעות? זה אמיתי, וזה טלוויזיה. מה? זה אותו דבר. בסדר, כי... התוכן בתוכניות האלה הוא תוכן... אני מבין אותך, אבל האנשים יגידו לך שזה בדיוק אותו דבר של מה שהם רואים כאן במציאות. אז זה לא, אז זה לא אותו דבר, מבחינתי זה לא אותו דבר. אבל יש, עובדה. אני מסבירה שיש להם דרך של תורה ומצוות, ויש אנשים שלא אחרי דרך של תורה ומצוות, או שיש אנשים שעוקבים יותר. ויש שיש להם ערכים אחרים, וכשהוא רואה אוטו נוסע בשבת בכפר... אז גם תתפלל עליהם יהודים, זה שזכה לחזור בתשובה. זה מה שאני אומרת להם, זה תשובות, אבל... בסדר, אני מבין אותך. אני לא אומר שזה לא. אני אומר שזה לא ככה רק פותרים את הבעיות, על ידי בריחה מהדבר. צריך לחנך. חנך זה לא רק איך לברוח ממשהו, אלא להביא משהו אחר. לומר שזה קיים. בסדר, בסדר. כמובן, יש לי עדיין לדעות קטנות שתהיה דרישה אמיתית, ויהיה, אתה יודע, בבית, בגן, אולי כן אני אחשוב עושים, אבל שוב. דווקא כשתהיה דרישה, בסדר. הלוואי ולא תהיה, אבל כן עושים תוכניות שהן מבוקרות, עם סרטים, אני מסכים איתך, ולא לתת להם הכל, אם הם לא צריכים את זה מניסיון. נכון. טוב, אז בואו נמשיך. אבל 25 שנה. טוב. לא חסר כלום חסר, אבל לא, זה כבר מושרש. דרך אגב, מה שרציתי לומר לך, אמר רבי בנימין כל העולם בחזקת שומעין, וזה הרעיון. נכון. זה העניין, שהעולם הזה הוא בחזקת עיוור. עיוור, רגע. זה לא שאתה לא רואה. רק מה הקדוש ברוך הוא פוקח את זה. טוב, בוא נמשיך. אז כל העניין הזה זה על ידי שאנחנו מתעלמים, שהזיכרון הולך, בורח, מכל שלוש הבחינות. כן? שזה האדם, המקום והזמן. ולכן האדם בעצם נעלם ממנו הזיכרון. העלם הזיכרון זה מנגנון הגנה. בסדר? כלומר, האדם לא רוצה לזכור את הבעיות שלו, אז הוא נותן פקודה למוח להתחיל לשכוח. עד שהוא מגיע לאלצהיימר. ולכן הוא הופך להיות מבחינתו הפנימית מאושר. אבל זה עושר מזויף. גם הוא... נכון. זה עושר מזויף מאוד, שבעצם בסופו של דבר גם מונע ממנו לדעת לבלוע. ולאכול. זאת אומרת שזה בעצם בעיה שהיא פתורה בצורה לא נכונה. זה כמו כאילו אתה שם מסך, והאמת נמצאת, מסביב, רק שם את המסך כדי לא לראות אותה. אבל זה סמים משכיחים? כן, בטח. הם לא רק משכיחים, הם מביאים לך אלטרנטיבה. מראים לך דברים יפים מאוד. אני לא חושבת שאלצהיימר, זה משהו שהוא... זה יותר פיזי, כי יש פה תהליך אורגני שקורה במוח. כן. אז השכחה, או הזיכרון הוא לא... נכון שזה מצב שיש פה תהליך אורגני תמיד זה יורד. ובעצם יש איזשהו... לא, תמיד זה יורד למדרגה של גוף. אבל מישהו שמגיע לאלצהיימר הוא לא מגיע במודע, נכון? זה לא חשוב. הוא עשה עבודה פנימית על עצמו כדי להפסיק לדאוג. ואז זה מתורגם בגוף. אני אגיד לך דוגמה, כן? אדם שילד, ילד קטן, שלא למד בשביל המבחן מחר. הוא יכול להיות חולה פיזית אמיתית, להקים. כן, ואז אמא שלו תגיד לו, אתה לא הולך היום לבית ספר. יש לך חום והכל. איך הוא הביא לעצמו את זה? הוא לא חולה. הפסיכי שלו, הפסיכולוגיה שלו, כן, מתורגמת, זה נקרא פסיכוסומטי, כן, וזה מכניס לו לגוף הקרות והכל כאילו הוא חולה. כלומר, המנטל... שלט על הגוף ואמר לו, מחר אתה חולה כדי שלא תלך למבחן. אבל גם אם הוא למד למבחן, תקופת מבחנים... נכון, יש תלוי איך זה מתורגם אצל כל אחד. אבל מה זה ליולדת? יש בכוונת השכחה כדי שיהיה רצון להביא... עוד פעם. אם יהיה את הזיכרון של כל הזמן כמה נמצאת בכאב... זה נכון. אז לא יהיה... אבל כשזה מוגזם, זה שכחה של הכל.
ועוד פעם אנחנו חוזרים לחושים, אנחנו חוזרים לחושים שדיברנו עליהם, כשאתה שוכח חלק, אתה שוכח גם את השני, כי אם אתה עוצם את העיניים פה, אתה עוצם גם לטוב וגם לרע. אתה כבר לא רואה כלום. אז זה ממש דק הדבר הזה. לכן, אף על פי כן, יש לנו תקווה. כן? כל מה שאמרנו עכשיו, כן? מה התקווה? בכל דור על ידי צדיקי האמת שמאירים לנו את הזיכרון. כלומר, אתה צריך להיות בקרבת צדיק שתמיד מקשר אותך לעולם הבא. דיברו על הרב עובדיה יוסף על הזיכרון שלך. בסדר? זה המדרגה. הרב עובדיה יוסף זה עוד סיפור, כן? מה שאני דואג מאוד זה שמה שקורה עכשיו זה יהפוך להיות עוד יותר מסוכן. נכון. בגלל שהם לקחו את כל החיצוניות ועכשיו מדברים רק על גזרות של, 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 של צבא ושל זה, לקחו את כל הדברים הזה וניפחו אותם. אז עכשיו זה כבר לא בכלל מה שאנחנו חושבים, כן? אנחנו מדברים על הצדיק עצמו, אבל התוצאות הן מאוד מסוכנות לחברה שלנו, כי זה בעצם שיטה שדוגלת ב... כן? לא להשתתף בכל מה שקורה במציאות הישראלית. וזה אסון בפני עצמו, כן? לאן יודעתי. כן. לא, לא, זה בדיוק העניין, לקחו רק את הדברים הקיצוניים האלה, וזה מה שקורה. כלומר, אפילו בשבעה מדברים רק על זה. כל הדיבורים בשבעה זה רק על זה. כאילו זהו, זאת גזרה, היו לא תהיה, אנחנו לא נשרת בצהל ולא נעשה כלום ולא נעשה בזה ולא נעשה בזה. כלומר לקחו את הזה, זה השבעה. אם אתה מדבר על הצדיק בשבעה, בסדר גמור. נתת לנו מדרגות, נתת לנו תורה, נתת לנו... לא. אבל אנחנו אנטי מדינה. וזה הפוך ממה שהתזה שלו. לכן הדברים מאוד דקים וצריך להיזהר מאוד. כן, ואני חושש מהדבר הזה, אני מתפלל שזה לא יהיה ככה, אבל זה מה שאני חש, זה מה שאני מרגיש, שזה הולך למדרגות כאלה. כן. וגם התקשורת, שאולי הרבה השרב, הצדיק היה מאזן את ה... הצדיק הוא תמיד רחוק מהתלמידים שלו. תלמידים תמיד לוקחים את מה שבא להם, כן? והמריבות הן תמיד בין התלמידים של הרב הזה לבין התלמידים של הרב השני. אבל הרב עצמו אף פעם לא רב עם הרב השני. נכון, כי כאילו, נכון, חבל. טוב, אז בכל דור הוא על ידי צדיקי האמת שמאירים לנו הזיכרון הנעל בכל עת. אז הצדיק הוא בא כדי להאיר לנו. מה טוב בזה? מה? מה טוב בזה שהם הולכים לכיוון הזה? יפה, זה מה שצריך לראות. מה הטוב, כן? הטוב הוא בעצם שזה יביא למדרגה של איזון. באומה כולה, כן? אבל זה הולך במדרגה של קיצוניות של בדיוק. נכון. ברגע שישבו את זה לאיראנים? מה? ישבו את כל התהליך הזה, כמו שקורה. כן, נכון, נכון. זה התגובה המיידית. כי הצדיק יקר מהכהן הגדול. כלומר, צדיק זה יותר חשוב, יותר יקר מכהן גדול. שנכנס לפני ונפלים. כן, הכהן גדול נכנס לקודש הקודשים, הכהן הגדול, כן, ובכל זאת הרב אומר שהצדיק יותר חשוב מהכהן הגדול. יותר מחובר אולי לעם. כמו שאמרו רבותינו ז"ל, יקרה היא מפנינים, כן, מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים, כן, עשו משחק מילים על פנינים, יקרה היא מפנינים, יקרה היא מלפני ולפנים. כלומר, התורה, הצדיק, הוא נותן לך זיכרון שהכהן הגדול בעצמו לא מסוגל לתת לך. ביום הזיכרון. ביום הגדול ביותר. כן, ביום הדין, ביום הכיפורים. כי הצדיקים כל עסקם, כן? יום ויום, להזכיר אותנו. כלומר, צדיק שווה זיכרון. כל פעם שאתה רואה את הצדיק, אתה נזכר במה? במדרגה העליונה, הפנימית, הנשמתית. מה ההגדרה של צדיק? צדיק זה בעצם אדם שמקשר אותי, לכן הצדיק הוא בספירת היסוד, הוא תמיד מקשר אותי לבחינה שנקראת עולם הבא, לנשמה שלי. כלומר, כשאני רואה צדיק, אני כבר בעולם של נשמות. קורה לכם מצב שאתם רוצים לשאול שאלות את הצדיק, וכשאתם מגיעים אליו, כאילו הכל בסדר. נכון, ברגע שאתה נפגש איתו, אתה אומר, אין לי בעיות, לא יודע למה באתי אפילו. טוב, אולי אני אשאל איזה שאלה או שתיים. כי כבר באתי. אז מה קרה?
ברגע שפגשת את הצדיק, לאן הוא הביא אותך? לעולם שלו, לעולם הבינה. כלומר, לעולם הבא. בעולם הבא יש רגשות של חיסרון? לא. אז אתה שוכח. כן? להבדיל אלף הבדלות, זה קורה קצת אצל הרופא. אתה מגיע אצל הרופא, אתה אומר לו, לא יודע, כאב לי פה, עכשיו אני לא מרגיש כל כך. איפה? אז הוא נוגע, נוגע, לא כואב לך. אתה אומר, אבל כאב לי. כן? אתה יוצא ממנו, עוד פעם מתחיל הכאב. ריבונו של עולם, כן? אז אותו דבר אצל הצדיק. כלומר, הצדיק, בגלל המפגש שהוא גורם לך עם העולם העליון, באותו רגע אתה כבר לא מרגיש את החיסרון. אז עצם העובדה שאתה לידו זה מספיק לך. אני צוחק, כבר זה קרה לי כמה פעמים כשהגעתי לרופא, עשיתי אחורה פני קדימה צעד. כן. אז זה הצדיקים, כל עסקם להזכיר אותנו, זיכרון העולם הבא, כן, הם תמיד מעלים אותנו למדרגה של עולם הבא, זה צדיק. כלומר, אתה צריך לבחור לעצמך אדם כזה, שכשאתה נפגש איתו, הוא מעלה אותך מיד לבחינה של העולם הבא. בלי לדבר איתך, כן, עצם המפגש. כלומר, לעולם של הזיכרון התודעתי, האמיתי, הפנימי של הנשמה, של היושר, וכו' וכו' וכו'. בכל יום כדי להשיבנו בתשובה שלמה. זה נקרא תשובה. כן, הוא משיב אותנו למדרגה הפנימית שלנו. כי זה כל ישעם וכל חפצם בעסקם עמנו. כלומר, מה הצדיק רוצה? את זה. כן, שתראה את העולם בעיניים הפנימיות. שתפסיק כל הזמן להתלונן, כי זה, התלונה היא רק מהעולם החיצוני. שהכל הוא כדי להזכירנו בחינת זיכרון הנן. הוא מחזיר אותך לזיכרון. כלומר, כתוב על המצח של הצדיק, זיכרון. בכלליות ובפרטיות. כן? בכמה וכמה תחבולות נפלאות ונוראות. כלומר, איך זה קורה? אומר הרב, זה תחבולות נפלאות ונוראות. כלומר, זה מדרגה שהקדוש ברוך הוא חונן את האדם הזה, כדי שהמפגש איתו כן יהפוך אותך. יחבר אותך עם השורשים העליונים, ואז אתה... הכאב שלך, כן, אתה רק נכנסת ויצאת, כאילו הכאב שלך הלך. זה משהו שנולד איתו? לא. כולנו נולדנו עם זה, אבל הוא פיתח את זה. גם את יכולה להיות כזאת, גם אני יכול להיות כזה. כלומר, אני מנסה לעשות כל החיים שלי עבודה כדי להגיע למדרגה הזאת, כדי שכשהחבר שלי ייפגש איתי, רק עצם העובדה שהוא ראה אותי שתי דקות ויצא, כן, כאילו נרגע. לא עשיתי כלום. כולנו כאלה עכשיו. אנחנו כולנו נולדנו עם זה, יש לנו את התכונה הזאת לכל אחד מאיתנו, כי נולדנו קשורים ועמך כולם צדיקים, אבל לא כולם פיתחו את זה בצורה טוטלית. נכון, יש רגעים שהצדיק שבך מופיע ומרגיע את הרשע של אותה שנייה שבך. בסדר? צדיק הוא כמו מה שאמרנו על הבית מקדש, שהוא מתעסק עם האור אל החושך. נכון. לחבר עולם הבא נכון, עם עולם נכון, הזה, ומי נכון. שמתחתיו הוא כאילו נכון. צריך לדאוג הפוך. נכון. לחבר עולם הזה עם נכון. עולם. נכון, לכן מיטת צדיקים יותר חמורה משריפת בית המקדש. כי זה הבית המקדש. הוא בית המקדש. הצדיק הוא בית המקדש מהלב. כשאין בית מקדש, מי זה בית המקדש? הצדיקים. הנה? הנה הוא ממשיך. איכה לשם המה. נכון. אז למשל, אם אני נכון. חוזרת למה שקורה בשבעה הזו, אז אם מה שהם מנסים לעשות, במדין הנכון, כאילו מנסים להביא מהנשמה של הצדיק, כאילו מלמעלה, הם מנסים כאילו הם גם להיות למעלה ולהביא לנו את זה למטה. אז היום רק אני טובה. כן, תמיד זה טוב, תמיד הרצון הוא טוב. נכון? צריך לדעת איך אתה מביא את זה. האם זה אמיתי, פנימי, או שזה מצטלם טוב? זאת הבעיה. או שזה תעתוע. נכון. וצריך אומץ בשביל זה כדי לצאת ממנגנון ולהגיד לא. אבא לא מתכוון לזה. בשביל זה צריך אומץ. כי יותר קל ליפול לתוך אותו עניין. להגיד ממקום אפילו שרוצה להביא את הטוב, אבל כאילו לטעות ולא להבין את המקום שלנו. בדיוק, בדיוק. אני חושב שאנחנו יותר מחוברים בדיוק, למעלה, ואנחנו בדיוק. בעצם צריכים לבוא מלמעלה. נכון, ולכן צריך כל הזמן איזה אישור, כן, מהצדיק באמת, האם הבנתי טוב את הדברים. האם אני... נכון.
זה נקרא חזרה. לזה חוזרים על שיעור. החזרה על השיעור זה כדי לראות אם הפנמתי טוב את הרעיון ולא הבאתי אותו, אם אני לא מביא אותו למדרגות לא נכונות. בסדר? כי תמיד היצר הוא מאחרינו ומלפנינו. כן? אז זה מה שאנחנו אומרים בתפילה, נכון? והסר מאיתנו, כן? את השטן מלפנינו ומאחרינו. כלומר, לפני ואחרי. לפני הוא פועל בצורה X, אחרי הוא פועל בצורה Y. גם לא יש תחבולות. וזה תחבולות. בסדר? בוא נסיים. הוא ממשיך פה בדיוק מה קורה. בוא נסיים בנימה אופטימית. אבל באבונותינו הרבים, גם הצדיקים האלו הסתלקו באבונותינו, ועל כן, באמת, קשה סילוקם כפליים כחורבן בית המקדש. הנה מה שאמרנו. כמו שאמרו אבותינו ז"ל. ועל זה כונן כל איכה, כן, יואם וכו'. וזה בחינת אני הגבר, ששם מדבר הרבה ברוח הקודש לנפשו בשביל כל אחד מישראל. איך צריך כל אחד לדבר לנפשו? אולי יוכל להזכיר את עצמו, אף על פי כן, עד שישוב אליו יתברך. כלומר, כל אחד צריך למצוא את הצדיק שנמצא בו. נקודת הטוב שנמצאת בו. לאו דווקא לצדיק שנמצא בעיר, שאתה הולך לראות אותו. אלא קודם כל להיפגש עם הצדיק שבך. ויש בך אחד כזה. תוציא אותו מהחושך לאור. כן? תושיב אותו על כיסא, בתוך הנפש שלך, ותנסה להיפגש עם אותו צדיק, כן? אחת לשבוע לפחות. עד ש... תצליח להיפגש איתו כל יום. מה זאת אומרת להיפגש איתו? להיחשף אליו, לשמוע את מה שיש לו לומר לך. כלומר, לשמוע את הנטיות הפנימיות של הנשמה שלנו. שהיינו בסוכה של הרב, שדיבר הרב לתנך. כן. הוא אמר, מי פותח ביומן ויש לו פגישה עם עצמו השבוע? נכון. אה, זה אהבתי את זה. נכון. יפה. עד כאן לעניין. ברוך הבא לעולם. אמן.